שניות רק לצאת להצביע לזה. אני אומר לכל אחד ואחד שידע את העובדות. הקרן החדשה לישראל מממנת כאן מאות פעילים בשם תואר הבחירות בשביל אלי כהן. וכל אחד שיבדוק מי מממן את הקרן החדשה, אני לא רוצה להגיע לאיחוד האירופי ולמקומות אחרים. ואני הסתובבתי בשש וחצי בבוקר, אני ספרתי כאן כמה מאות חברי קיבוצים, שאלתי אותם אפילו מאיזה קיבוצים הם באו לכאן. שאלתי אותם מה עניין אותם כל כך. הם אמרו, אנחנו באנו, כן, לעצור את החרדים. זו הייתה הסיסמה שלהם. ולכן אני אומר לכל תושב בית שמש, שזה נוגע לליבו כל הדברים שאמרתי בלי פרשנות יתר, שיצא להצביע, זו התשובה הניצחת לכל הדברים הללו. בואו ותצביעו, בלילה כשיהיה התוצאה, כל אחד יגיד, התוצאה תדבר בעד עצמה, ואנחנו נגיד לכל אלה, לקרן החדשה, לאיחוד האירופאי, לחברי הקיבוצים, אל תתערבו בבית שמש, תשאירו לנו את בית שמש, אנחנו יודעים להסתדר מצוין, דתיים ושאינם דתיים, ספרדים ואשכנזים, זהו.